טוב, מוקדש לכל היהודים בעם ישראל, שמשמור אתכם, אנחנו נתחיל באפקטים, שלא יהיה דבר כזה, את כל הזה. אז חבר'ה, שימו לב, מוקדש לכל עם ישראל, שבת שלום, שבת היום! שבת היום! איזה צדיק, וואו, ראיתם מה עשה? כל הכבוד, יישר כוח. טוב, אנחנו נתחיל, אנחנו לא נתבזבז פה סתם. אוקיי, יאללה, בוא נתחיל. איזה בן של איזה פרסי טס ללמוד רפואה 7 שנים בארצות הברית. אחרי 7 שנים הבן של הפרסי הזה חוזר למשפחה, הוא רואה את כולם עם זקן, האבא עם זקן, האמא עם זקן, הסבא עם זקן, אפילו הילדה הקטנה עם זקן. אז הבן בא לאבא, עושה לו, תגיד לי אבא, מה קרה כל משפחה עם זקן? הוא אומר לו, זה, אני אסביר לך, זה בגלל שיש לי ילד קצת דפוק. הוא אומר לו, למה אתה מדבר ככה? אתה לא אוהב אותי? עושה לו, אוהב מטומטם. אבל אתה לפני 7 שנים נסעת ללמוד רפואה בארצות הברית, נכון? הוא אומר לו, נכון. הוא עושה לו, לקחת סכין גילוח, לא הרזת עד היום. אפקטים.